תראה, להציב תערוכה בוונציה זה פרויקט ממש הרפתקה גדולה. הצגתי בניו יורק, אבל זה לא היה מקום שבאים במכה אחת מכל העולם. וזו הזדמנות בשבילי חד פעמית. להגיע לנקודה הכי משמעותית וההבנתית ממה שהבנתי עד היום. זה לרכז את כל הידע לאמירה ברורה, פשוטה, נקייה וטוטלית. שמה היא? וחשוב לי להראות את התהליך באמירה הכי פשוטה, ובאמת זה הזדמנות לכוון אותי למטרה הזו, ואני ממש לומד מזה. אני לומד להכיר את עצמי, אני לומד להבין מה זה החומר והנושא שאני עובד איתו. זה מחולק לשניים, אבל בעצם זה דבר אחד, זה הזהות הפנימית, הפנים. זה נבנה יחד עם העוצר גבי, שבא לסטודיו, והוא כיוון פחות או יותר, ועל זה אני הולך ומצמצם ומרכז. הקיר של הפרצופים זה היה לפני כן באמת מבנה, אבל אנחנו פורסים אותו שיהיה יותר נוח גם לצופה, כמו משטח ענק לשתף את הצופה בכל התהליך שלי. העבודה השנייה עם האדמה והעולם הפוך, זה התפתח לקראת התערוכה. זו עבודה שהתפתחה תוך כדי חיפוש מה להציג שם. אני משתמש הרבה שנים כבר עם העניין של עיר, של בני אדם בנסיעה, של בית, של מקום קדוש, של מקום של בני אדם או של תפילה, וזה בא ממרוקו, ישראל, הבית עם המשפחה שאני מגדל ילדים, כן, הבית, זה מאוד חשוב. וזה התפתח, אני פעם בניתי באמת את העיר הזו, ופה הייתה לי הזדמנות להפוך אותה, כי יש בזה משהו עמוק שאני חושב שחיי האדם בעולם הם הפוכים. מה שלמעלה זה מטה, ומה שלמטה זה מעלה. אנשים חושבים הפוך באמת מה שהיה צריך להיות, וזה מבטא את הראייה שלי ואת האמרה שלי, כמה שהאנשים לא יודעים את החיים שהם חיים בתוכם. אז זה פשוט מעניין אותי, אז זה כאילו כל האדמה היא בעצם הפוכה עליה, לא הפוך. אז זה העבודה שהתפתחה. עכשיו, העבודה השנייה עם הקיר של בלוקים, שהזהות של ג'אנו, מי זה ג'אנו? זה גם הקיר הוא קהל של ג'אנואים. אני כל החיים שלי רואה שאני מישהו אחר. פעם אני ג'אנו כזה, גם השמות קראו לי שמות, יעקב, זינו, ז'קו, ג'יאקו. והדמות משתנה, השנים משתנות, המצב שלי נהיה אחר, וגם הזהויות בחקירה ובחיפוש הן תמיד שונות. עוד לא הגעתי לעני האמיתי. הוא תמיד כאילו מסתתר באיזושהי מסכה. ולכן המסכה הזו של הפנים. וזה חוזר במבנה. מצד אחד אני אוהב את העניין של מבנה, שאתה נכנס לתוך מקום קדוש, ואז אתה רואה את העצמי שלך, שהוא קורא לך מתוך הלחץ מתוך הכלא של הבלוקים, הוא צועק לך, אייקה, where are you man? אז המבנה הזה הוא משתף את החיפוש שלי התמידי בעבודה בקומה למעלה. גם את הקומת כניסה, עוד עבודה שלי, תוך כדי התהליך לוונציה התפתחה, וזה העניין של סירה, של ונציה כולה סירה, אני כמלאך, אני בא לארץ ישראל באוניית מולדת, עליתי לארץ ממרוקו, וכחייל בחיל הים גם.
ולמדתי ימאות גם בבית ספר הזסירה, והבן אדם שכתוב עליו אותיות מהתורה מרימות את העיר שהיא האונייה שמושכת אותם לעלות לארץ ישראל או לעלות למקום הקדוש. מה שכל בן אדם עולה ומחפש את עצמו, זה המסע שלי ושל האנשים. כל בן אדם יש לו איזה מסע, הוא נוסע ממקום למקום, הוא במעבר, ומעליו יש את העניין של עיר, שם כל הלימוד, כל התוכן, כל הספרייה, כל ההוראות, ההיסטוריה. נמצאות בסוף מעליו שם החומר. והוא מרים את כל העיר הזו, הוא נוסע איתה, זה כמו משקל כבד. אבל בעצם הדמויות הן מרחפות. אז העבודה הזו היא נבנתה תוך כדי תהליך, שזה יפה. יש לי את העבודה שהיא ישנה, היא חוזרת הרבה. זה בראשית, מהתורה של היהודים של ארץ ישראל, האותיות בכחול שמזוהרות ונדבקות לקירות. והן יוצאות עם אור זרוע על החיים לבני אדם, בתוך הקירות. היא משמעותית בשבילי, היא חוזרת הרבה. המילה, האות והאור של המילה. והחריטה שלי בברזל, באש, ופה היא מתבטאת כי היא יוצאת עם אור, עם משהו של אור, בין חושך לאור. זה עיר על עיר על עיר, ירושלים, תל אביב, ונציה, ניו יורק, קופנהגן, ברלין. אחד על השני, כל הערים האלה שותפות, מחוברות יחדיו. כל ישראל שכבות. יש להם חלק, כל ישראל ערבים זה לזה, כל עיר ערבה לעיר אחרת. כל היום החדשות מעורבבות, מקבלים ערבות, משלוח אוכל, משלוח אינפורמציה, משלוח אומנות, מעיר לעיר. זה העבודה. תראה, בסופו של דבר זה מילים. אבל זה גם עבר, עובר, תשמע, אני לא יודע כלום, אני לא כותב ספר על תולדות העבר, תולדות העתיד, אני לא יודע מה העתיד. בקושי אני מה הווה, ובקושי אני מבין את העבודה, שקשה לי להיכנס לסיפוריות של מה זה אומר. זה אני נותן למבקרי אומנות שיש להם שק של מילים, והם יודעים לחבר מהאומן ההוא לאומן ההוא, מהסיפור של זה, הכוונות של זה. אני פשוט מנסה להיות שלם, ומתוך הרגשה פנימית שהדבר נכון. יכול להיות שזה נקרא הווה, שזה נכון. הוא לא תלוש מאיזה מקום, יש לו שורשים מאיזה עבר, אבל אני לא רוצה להיכנס תמיד על העבר, כי זה יהיה חשבונאות. הוא עשה לפה, אני אף פעם לא אגיע לשלמות. אני מנסה שהשלמות של הרגע היא כבר תשלים את החסר של מה שלא ידוע ומה שיהיה. זהו, הבעיה שלי יודע, תחושה פנימית שאומרת לי שהכל אפשרי. גם שהבית הוא תלוש, הוא קבוע, וגם שהבית הוא קבוע, הוא נכון. והדבר הכי נכון זה שאין לי הסברים, שהוא תמיד לקראת שינוי. זה הדבר שהכי נראה לי נכון, שאין לו שום הסבר. אחרת אני אתקע למחשבות שכלתניות ואני לא אגמור עם זה, אתה מבין? אז תמיד האמת היא מתחילה מההתחלה, היא שוברת את האמת השנייה. אז אין סוף לדבר. אין תיאור, אין כלום. יש יצירה. אני קם בבוקר, מודה אני לפניך שהתעוררתי. תודה רבה לאל שאני עוד חי וקיים. שהחזרת בי נשמתי. אני מעיר את הילדים לבית ספר, ואז אני יותר חופשי. עכשיו נכנס העולם של האינטרנט, אז אני מסתכל קצת בפייסבוק לראות חדשות, ועכשיו אני עסוק עם ונציה, אני חייב, יש לי חובה להיות הכי טוב. אני קצת לוקח לי זמן להיכנס לסטודיו, בגלל אני אומר, אני אכנס עכשיו לבלגן הזה, כבר אני מכיר, מה אני אעשה שם? אבל ברגע שאני נכנס, יש כל כך הרבה מה לעשות.
זאת אומרת, למדתי שחייב להיות איזה משמעת, אחרת לא נעשה אומנות. אפילו לטטות בסטודיו, זה דבר גורר דבר, מצווה גוררת מצווה. אז ככה זה מתחיל. עכשיו אני הפסקתי את כל הבנייה וכל העבודות שבשביל ונציה, כי אין לי זמן, אני רואה ממש, כי אני בניתי את המבנה הזה במו ידי, בניתי את הבית ההוא, יש פה כל מיני לפעמים נזילות, תיקונים, אני בונה את הבית של הבת, אני עוזר לה בחלקה, אז אני עסוק גם בבנייה גם. עכשיו אני עוזב הכל ואני הולך להמשיך ליצור בכדי שאני אספיק בתערוכה. וזה הדבר העיקרי עכשיו אצלי. ואנחנו מתחילים מרגע זה, השעון מתחיל לדפוק אחורה. כל דקה היא לא חוזרת. כל דקה, אם לא עשית איתה משהו, הפסדת. אז אנחנו מתחילים לעבוד, גם אתה צלם. כל דקה היא לא חוזרת. כל דקה היא נמחקת. אתה לא יכול להחזיר אותה בחזרה. אלוהים לא מרשה. זה החוק. נכון. מה שיש לך זה כל העולם. אחרת המחשבה גוררת מחשבה, אתה לא תגמור. אתה חייב להזיז את הגופה הזאת, שהיא תתחיל לעבוד ולזוז. וזהו, אתה יודע, אנחנו לומדים מניסיון. אתה מבין? עכשיו יש לי כל מיני דברים, זה חוגים לקחת את הילדים, תשכח בערב, להביא את הילדים. סוזן, לקנות אוכל, אז אנחנו גרים בחוץ לעיר. צריך לנסוע, להביא, האוטו התקלקל שבוע שעבר של סוזן, הייתי צריך לתקן והחלק לא בא, בגלל זה הייתי עסוק. אבל מתוך כל זה, האומנות היא חשובה לי מאוד. סוזן אומרת שאני דבוק לאומנות, כן, דביקות, הדיבוק. לא ראיתי את ההצגה הזו, אבל שהייתה הצגה שקראו לה הדיבוק. Art! Art! We want art! We want to be good! תראי, יצא לי לעשות, מקצוע לעשות אומנות. אני רציתי בכלל להיות שחקן, אבל בגלל שקשה קצת להיות שחקן, לבוא מעיירת פיתוח עם המבטא שלי והלימוד, אתה צריך... אז אמרתי, אני אעשה אומנות בינתיים, אני רוצה להיות טוב בדבר אחד, אז אני עכשיו נשארתי רק עם אומנות, מה אני יכול להיות טוב? אני לא מנהל בנק, לא כלום, אז אני מנסה להיות. מצד שני, אין לי הרבה כסף, ואני צריך לגדל משפחה, יש לי 8 ילדים. עכשיו 12 נכדים, ואני צריך לנהל משק בית, זה בני אדם, לטפל בהם, בית ספר, חיים. אז עם הזמן הזה אני צריך גם לעבוד וגם לעשות אומנות. אז העבודה שלי בבניית הבית והאומנות אחד הם. הכל כאילו מתחבר לדבר אחד, זה האם אני בתשומת לב למה שאני עושה. האם אני אדון לעצמי. ואני מנסה להיות אדון לעצמי, לכוון גם את כי בבנייה שלי אני משתמש באותם חומרים לאומנות. מהאומנות, מה שנשאר אני זורק ליציקות בטון. אז החיים והבנייה, כשיש לי זמן, אז אני מסדר שירותים שיהיה לנו, ומבשל בבית, ואני בא גם עושה אומנות, אז הכל ביחד. אז אני לא כמו אומן שהולך לסטימצקי, לחנות של צבעים, כל מיני רמברנד וכל מיני מברשות. אני קם בבוקר, כשאני הולך לסופר, אני מוצא בדרך עצים, חומרי בניין, אני מוצא ריצוף לרצפה, הכל אני שם בוואן שלי. וזה אני גם יוצר אומנות וגם בונה בית. כל הבנייה שלי בבית זה אבנים של פסולת בניין שאני מוצא בדרך לסופר. וגם צבעים, זה שאריות של צבעים שאנשים זורקים, אני בה משתמש, קרטונים, חתיכות ברזל, שום דבר לא חדש. זה חלק אני לא מבקר בחנות של אומנות. זה חלק ממה שהעולם הפוך, העולם ההפוך הזה. אני אף פעם לא נכנס לחנות של ארט. אני אף פעם לא קונה חומרים שם, אני לא קונה, אין לי צבעי גרמברנד.
הכל זה ב5 שקל, בדברים של סינים, או שאני מוצא צבעים. כל הצבע הזה אנשים זרקו. אז אני גם מוצא לבנייה ולחומר ולעץ והכל, וגם, אבל זה מרתק, זה מעניין. כן? זה מעניין להשתמש בדברים פעם שנייה ולעשות מזה מוצר, שזה לא הולך לפח, שאתה נותן לזה עוד הזדמנות. וגם יש לזה סיפוריות. לא לבזבז. החומר עצמו יש בו סיפוריות. זה מישהו משתמש בו, יש לזה את החלודה שלו, יש לזה את הסימנים, וזה מעשיר את החומר. מקדש אותו. מקדש אותו. אני, לא נוח לי להשתמש במשהו חדש ובטול, קשה לי את זה. אומרים לי, לא ניסיתי, אבל אני נופל. מה אני אעשה? לא מצליח. חסר שם. אחרים יכולים, אני לא יכול. אני נולדתי ככה, חוסך. לא שחסר לי, אבל אני אוהב לחסוך, אני לא אוהב בזבוז. מה לעשות הכי טוב? מה זאת אומרת מה לעשות הכי טוב? אני גם רוצה לעשות את הכי טוב, זו שאלה שנמצאת לנגדי תמיד. זו שאלה תמידית. איך זה מתקדמים? לא ששואלים פעם אחת ומצאתי את הפתרון. זו שאלה שאתה נוסע איתה ביום ובלילה, בלכתך, בשוכבך ובקומך. מה צריך לעשות? מי אתה? האם מה שאתה עושה זה אתה, או שזה לקוח מ-art form, או art news? האם אתה רוצה להיות טוב כמו, או אתה רוצה להיות אתה? האם אתה רוצה להיות כמו, כי אין כמו. כל בן אדם הוא שונה, זה מה שמרתק. יש מיליארדים של בני אדם וכולם שונים. אתה חושב על זה, אתה אומר, מה זה? זה לא להאמין. סך הכל פנים, עיניים, כולם שונים. במהות, בדיבור, באופי. ואז יש פתאום... אני רוצה להיות ג'אנו. כנראה שזה ב-DNA אצלי, שנולדתי להורים של ההורים של ההורים שבאו מארץ אבותינו, ואסור להעלים את מה שאני. אני הראי של עצמי. ואני לא רוצה להיות כמו, אני רוצה להיות אני. לכן אני בא ממקור של יהדות, של הוריי, ואני, זה כמו איזה כוך של אש, שאני מבשל את מה שהיה עם העכשיו. מה שקורה עכשיו, מה שאנחנו עושים, נגיד, אני כמקצוע, עובד במקצוע של ארט, אומנות, אני עושה את מה שאני משלב אותו בתוך הסיר הזה של אומנות עכשווית, נראית לי בשפה שלי, בהבנה שלי, אפילו במעט שלי, אבל שיהיה אמיתי. אני לא צריך להיות כל כך ידע באומנות, אני לא צריך את כל הידע הזה, אני רק צריך להיות אני. אמיתי. ידע בך, שיהיה בעצמך. קצת ממני, זה מספיק לי. מספיק שתהיה אתה קצת. אבל אמת, באמת. אבל באמת. באמת, אמת. זה הנקודה שמחברת את כל הדתות. כי לא היה אז, ולמדתי לשרוד בפשטות, אני לא צריך יתר, אני לא צריך שיהיה מעל. זהו. הלוואי ידעתי עוד מה לומר. אני יכול רק לספר שאין לי מה לספר.